שמי אניטה ירבה, ציירת, אמנית. הקמתי מרכז ללימודי אומנות, שבו אני מקדמת פרויקט מצוינות באומנות לילדים ונוער. אני מציגה תערוכות וחיה את האומנות. כילדה אני זוכרת את עצמי, תמיד נמשכתי ואהבתי את הקטע של האומנות והציור. ולא היה להשיג דפים, לא היה להשיג עפרונות, לא היה להשיג צבעים. אז הייתי יוצאת לחצר, תמיד עם השורד והגופייה הלבנה, משטחת את החולות ומציירת בלי סוף. אני חייבת לגעת בידיים, אני חייבת לגעת בחומר. הרבה מהציוד הציור שלי נקנה בחנות חומרי בניין. אני קונה טיח, חומרי בניין, ואיתם אני עובדת עם הידיים. ככה אני גדלתי, ככה אני יודעת. יצרתי בשקט, בשושו, את הסדרה מסע שורשים לתוניס. בעקבות הסדרה הזאת הוזמנתי על ידי נשיא תוניס בן עלי להציג תערוכת ציורים בתוניס. ביום שהייתי צריכה לטוס לתוניס, ב-4 לנובמבר 1995, נרצח ראש ממשלת ישראל יצחק רבין ז"ל. יצרתי סדרה שנקראת 100 שנות התיישבות בארץ ישראל, שהסדרה הזאת מתארת ומספרת מצבים, אנשים, רגעים בחיי ההתיישבות בארץ. המרכז הזה הוא לא נולד סתם, הוא בעצם, זה התשובה שלי לילדות שלי, שבילדות שלי לא ידעתי, לא היה לי. והחלטתי שאני אקים פה בנתניה, בעיר שלי, אקים מקום שהוא בעצם יפצה אותי כילדה על מה שלי לא היה, ושלא יהיה ילד שירצה מאוד לצייר ולא יהיה לו מקום. יש בי איזה דיבוק, אני לא מציירת סתם, משהו מדליק אותי. וכשמשהו מדליק אותי, אני חייבת לצייר. כשיש לי נושא שבוער בי, אין לי יום ולילה. אני מציירת כאחוזת דיבוק. זה משהו מעבר להיגיון, אין לי שליטה עליו. וכשאני מציירת, וזה יכול להיות בצ'יק צ'ק לעשות את היצירה, אני רגועה וכאילו כמו בן אדם שהוא חייב לאכול, חייב לישון, חייב, הוא גמור. אני חייבת לצייר.